זיכוי יישובים, שני דברים שחשוב להקפיד. אחד, זיכוי יישובים ניתן על כל ההכנסה החייבת. אז יש לנו כאן משכורת שעומדת על 122,779. יש לנו רכב שעומד על, בוא נרשום משכורת, רכב שעומד על 41,160, סך הכל 939. אוקיי, אז אנחנו לוקחים את הסכום הזה, ולא יותר מהתקרה שעומדת על 157,680, בוחרים בה נמוך, אוקיי? שימו לב, בשאלה פה הוא היה תושב כל השנה, אז אין לנו עוד איזשהו חישוב. יכול להיות שבשאלות הבאות הוא יהיה תושב בחלק מהשנה. כמה עומד האחוז? 19%, סך הכל? 29,959 שקלים.